תלמידים יקרים שלום, אני מאוד שמח שוב לפגוש אתכם בקבלת שבת וקצת מתגעגע אליכם, מחכה לפתיחת שנה, אני יודע שאתם לא כל כך מתגעגעים. פרשת השבוע, פרשת מטות ופרשת מסעי, והשבוע בעזרת השם אנחנו נסיים את ספר במדבר. צוות קבלת שבת כבר מחכה עם ההצגה, אבל עוד רגע לפני ההצגה נלמד פסוק אחד מתוך הפרשה. פרשת מטות, הפסוק השני אומר ככה: איש כי ידור נדר להשם, או אישה בשבועה לאסור איסר נפשו, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. אנחנו לומדים שאם אדם נודר נדר, הוא חייב לעשות בדיוק את מה שהוא אמר. ולכן אנחנו משתדלים לא לעשות נדרים בכלל, וכל דבר שאנחנו אומרים, לומר בלי נדר. אבל גם אם אין נדר, אנחנו משתדלים לקיים את דברי הפסוק, ככל היוצא מפיו יעשה. מילה שלנו זאת מילה, אנחנו בוגרים, אחראים ועומדים בדברים שלנו. הקדוש ברוך הוא מקשיב לכל מילה שלנו, ולכן אנחנו נשתדל כל מילה שלנו לקיים. אם אנחנו נקיים את הכלל של מילה זו מילה, אז גם הקדוש ברוך הוא יקשיב וישמע את תפילותינו. אז שתהיה לכם שבת שלום, וקבלו את צוות קבלת שבת בהצגתם פיפה 2010, אתה מכיר? כן. אז זה 2011. מה, כאילו עוד שנה? כן, זה יצא סרטן, אתה לא מאמין. אבל מה, זה משחק רק לשתיים. לשתיים? כן, אתה בא אליי היום בשלוש תבוא אליי? 3 בצהריים או בלילה? 3 בצהריים? עד 4, אבל אל תגיד לאף אחד, זה משחק באמת, רק לשתיים, אי אפשר יותר. אוקיי, אני אבוא. בסדר? יופי, יאללה. הביתה. הביתה. הוא הזמין אותי לשחק בפלייסטיישן. כמה אתה יכול לסוף? וואי, אני לא מאמין. מי יושב שם? מתן. וואי, אני לא הזמנתי אותו. לא הזמנתי את מתן, אני לא מאמין. וואי, למה הזמנתי את אלקנה בכלל? אני הרבה יותר חבר טוב של מתן. אני לא מאמין שעשיתי את זה, מה אני אעשה? וואי, מה אני יכול לעשות? זה רק לשתיים. טוב, נראה לי אני אזמין את מתן בכל זאת, תהיה בסדר. תהיה בסדר. מתן? מה קורה? מה נשמע מתן? הכל טוב? נשמע, היום ב3 אתה בא אליי, יש לי משחק פלייסטיישן, חבל על הזמן. חדש, אתה עכשיו? פיפה 2011, אתה לא מבין. איפה השגת? אבל זה רק לשתיים, אל תגלה לאף אחד, בסדר? 2? שנינו? רק שנינו, שעה שלמה, מתי? היום ב3, טוב? 3, יאללה, סגור. איזה כיף. זה כיף שיש אנשים כמוך. היי, שלום אמא. בסדר. היה מעולה בבית. כן. מה אתה צריכים לעשות היום? אמא, הזמנתי חבר לשחק במחשב. כן, במשחק החדש. אני לא מאמין. הזמנתי את שניהם, גם את מתן וגם את אלקנה, מה אני אעשה? ואני חייב שמתן יכול לשחק איתי. טוב, אני מתקשר לאלקנה, מה אני אגיד לו אבל? טוב, יהיה קצת. הלו, אלקנה? תשמע, אני הולך לדודה שלי היום, אני מבקר אותה. ביי. לא הבנתי מה הוא אמר לי. רגע, הוא הולך? רגע, אני מתקשר אליו.
הלו, שלום, אפשר את צבי? הוא לא יכול לגשת? אמא שלו, נכון? רגע, הוא הולך להתמקד עם דודה שלו שהוא נמצא היום בבית? הוא לא הולך? אז לבוא, שהוא הזמין אותי. כן, נכון, הוא אמר לך שכן. טוב, אז אני אעבור ב3. תודה רבה. אוקיי, טוב, להתראות. ביי. אלקנה? מתן, מה אתה עושה פה? מה, אני עושה פה? מה אתה עושה פה? זה הבית של צבי. זה הבית של צבי, מה אתם משחק איתו? אני בטח... בפלייסטיישן החדש? הוא הזמין אותי. מה זאת אומרת? היום אמר לי שאני אבוא אליו הביתה, לשחק ב3 בפלייסטיישן החדש. מי אמר שאני אבוא אליו הביתה? נכון, הוא אמר שעה כאן מזמן. נכון, שניים, וזה צבי ואני, אני לא יודע, לא יודע. ואתה, אני... כן, צבי ואני, אבוא אליו הביתה. לא, אומר לך. הוא הבטיח לי, ומה שאומר הוא צריך לקיים. הוא צריך לעשות את מה שהוא הבטיח. צבי פה? שלום. מה? שניכם הגעתם? מה טוב? אני... אתה הזמנת גם אותו? אמרתי לך, אתה הבטחת לי שאני משחק איתך בזה. אתה הבטחת לי שאני משחק איתך את זה. אתה יודע שאתה צריך לעשות את מה שאתה אומר, מה שאתה אומר לאחרים? אתה מבטיח ואתה לא מקיים? אני מצטער. אני רציתי מאוד לשחק איתך, ולא רוצה. אני ממש מצטער, אתם צודקים, אני... רגע, הולך לעמוד בהבטחות שלי. בוא נגיד. רגע, מה אפשר לעשות? למה שיקרת? למה לא אמרת שפשוט שנינו נבוא אליך? אתה צודק, אני באמת הבטחתי משהו שאני לא יכול לעמוד בו. אני באמת מצטער. אני מצטער. אז יש לי רעיון. בואו נשחק בתור. ביחד? כן. נעשה טורניר? כן. בסדר. אני מבטיח לכם שיותר אני תמיד אעמוד במילה. תמיד מה שאני מבטיח אני אקיים. בסדר? כמו שלומדים מהפרשה, פרשת מוטות מסע, אנחנו מדברים על הנדרים, ואנחנו לומדים מזה שצריך לקיים כל מה שאומרים. בסדר ילדים? שיהיה שבת שלום ומבורך.